שלום לכולם, אחים ואחיות יקרים. פסוק בישעיהו אומר, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם, ורפאתיו. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שלום שלום לרחוק ולקרוב, ומזה תבוא הרפואה. אני ארפא. מה המשמעות? שלום זה שלמות. רחוק זה מי שמרגיש את עצמו רחוק מהבורא, רחוק מאמונה. קרוב זה מי שמרגיש אמונה, מרגיש את עצמו קרוב לבורא. אומר לנו הנביא ישעיהו, תמיד צריכה להיות שלמות. שלום שלום לרחוק ולקרוב. מדוע כתוב שלום שלום פעמיים? שלמות אחת במוח, במחשבות, ושלמות שנייה בלב, ברצונות. זאת אומרת, לחשוב טוב וגם לרצות טוב. עם כל התרחישים של המגפה שקורים, אנחנו צריכים לחנך את עצמנו, תמיד לחשוב טוב ולרצות טוב. מה הרצון? מה צריכים לרצות פה? צריכים לרצות לקיים את הרצון של הבורא. קודם כל צריכים לדעת שההוראות השונות של משרד הבריאות זה רצון הבורא. זה פשוט מאוד. אסור להתחכם עם שום דבר, צריך לקיים את הדברים כפשוטם, כי זה זמן של מגפה. בזמן כזה ההוראות של הרופאים הם ממש כמצווה. עכשיו, אדם צריך לרצות, לרצות מה? רק טוב. להשפיע על השני, לעזור במידת האפשר, להרים טלפונים ולהתעניין מה קורה עם פלוני, אלמוני, לחזק אנשים. אדם צריך לחזק את עצמו ולחזק גם אחרים. זה נקרא שלום מבחינת הלב, מבחינת הרצונות. ובמוח, מחשבות טובות. שבוודאי הכל בא מאהבת השם אלינו, והכל בכדי לרומם אותנו ולהביא אותנו למצבים הרבה הרבה יותר טובים ממה שהיינו בהם עד עכשיו. כי תמיד המצבים הלחוצים האלו, המצבים היותר קשים, הם מבשרים לנו שהקדוש ברוך הוא פותח כאן עכשיו בפסיעות גדולות לקראת החינוך מחדש של עם ישראל, לקראת הגאולה. וכל איש וכל אישה צריכים להפנים את זה. ומצד ההשתדלות שלנו לעשות פסיעות חדשות בעניין המחשבות והרצונות. שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם. גם מי שמרגיש את עצמו רחוק, גם מי שמרגיש את עצמו שהוא לא שייך, בכל אופן אומר לו הקדוש ברוך הוא שלום. כלומר, אני איתך. שלום זה שלמות. תדע לך שאני תמיד איתך. וכשהאדם יודע שהבורא איתו בכל התרחישים, אז האדם יכול לחייך, לשמוח, ולהשתדל להמשיך כרגיל, בכל פעולות המצוות, בתפילות, בלימודי תורה, בהכנות לפסח. זה פשוט, בזה אנחנו צריכים להיות עסוקים. לא להיות צמודים יותר מדי לכל החדשות, לכל הערכות מצב, יש כל כמה דקות עוד הערכת מצב. לא להיות צמודים לדברים האלה. מספיק לשמוע פעם ביום, להתעדכן, ולהמשיך בכל העניינים שלנו בשמחה גדולה. אמר השם ורפאתיו, הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם ירפא
ויחזק ויוביל אותנו לדרכים חדשות, טובות, לקראת משיח צדקנו. כל טוב ולהתראות.